מחייבים לקוח באמצעות הקלדת פרטי כרטיס אשראי באפליקציית גרו. זה הכי פשוט שיש. לוחצים על כפתור החיוב באשראי, מקלידים את הסכום לחיוב ולוחצים על המשך. בוחרים את אופן התשלום, רגיל, תשלומים או הוראת קבע. מזינים את סוג השירות או המוצר. מה שתכתבו כאן יופיע במסמך שישלח ללקוח. הפריטים שהוספתם לאחרונה יישמרו כאן ותוכלו לבחור מהם בפעמים הבאות. עכשיו ממלאים את פרטי הלקוח, שם מלא, טלפון ואימייל. חשוב לזכור שהפרטים שתזינו יופיעו במסמך העסקה. לוחצים על כפתור לפרטי הכרטיס, מזינים את פרטי כרטיס האשראי של הלקוח, וזהו. החיוב בוצע בהצלחה. תוכלו לצפות בכל פרטי העסקה במסך אישור התשלום. אחרי קבלת התשלום, פרטי העסקה יישלחו באופן אוטומטי ללקוח ב-SMS או במייל. הכי פשוט, הכי נוח. גרו.